עכשיו אני עומד לשחק סקייוורס עם טימס. איזה קיט לקחת? את זה. זה הסקין. פוקימון. תסתכלו את הזנב שלי. אבל תסתכלו על הזנב שלי. איזה. האיש הזה מלחיץ אותי. מזל שלקחתי את הקיט של השריון. של צ'סט פלייט. כזויה. חרה. לא, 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 לא. לא! תן לי את השריון שלי. לא! תביא לי את הפלאפון. איזה באסה. עוד משחק. איזה מפה זאת. זה דווקא קיט של יוטיובר. מה? יחליף תמונה. פוק. תגידי אם אתה לבד או לא. אני בטים. ותודה רק על הדברים. יש! אבל איזה בסה אין לי צ'סט פלייט. קח את זה, יא איש חרה. חרה. ככה. תגיד שלא אוהבים. שונא אותך! גוש פרווה מהלך. תודה על הבלוקים, אבל על זה קח סידס. אימא'לם. תיזהרו! מה אתה שומר? נו! יותר טוב. לברוח! לא! עכשיו אני אראה לכם אחרי זה אנחנו נראה לכם את המשחק שאני יותר טוב בו, זה ידע. ואחרי זה נפתח קיט. פעם ניקח את זה. מה אתה עושה? סתום. מודעה חשובה. ילד סתום ברחבי העיר. סליחה. כולם הוא קצת דפוק, זה אני הצלם. נכון, ובגלל זה אני הכי שונא אותו! אבל אני תמיד מקבל את הדברים הגרועים. די, אני מתפלל. אין אפילו נשק, יש לי רק פיקק שלי. כדאי שאני אפיל. תקרקף אותו. יש לו נשק. זה היה מביך. טוב, בוא נלך לפתוח קיט. שנייה. זה מי שמשחק. אני דפוק. עכשיו נחזור למשחק. עכשיו אני רק נפתח קיט. יש 40! היי דאד! היי דאד! היי דאד! היי דאד! היי דאד! כמה צריך בשביל... תגיד להם כמה צריך בשביל קיט. קיט צריכים רק 10.